גבר, מה זה איתו? תגיד לך. איפה נביא לך 5 שקלים? אתה גנוב אתה, אתה בא לעשות לי פה עסקים באמצע ההגנה. אנחנו מוצאים את זה מהכסף שלנו. אין לנו כסף, בוא תהיה פה במעל חודש, נראה מאיזה, תגיד לי, בקש ממך 5 שקל על חוברת. אוקיי, בסדר, אני מבין, כאילו. מה יופי? מה תמכור פה? אני לא רוצה שתמכור פה. הלאה, לא רוצה שתמכור פה. אנחנו מדברים פה על איך להוביל את המאבק, אני רוצה קישור שלך. לא יש לי, אבל אני איתך במאבק ואתה אומר לי בוא תביא 5 שקל. אין לנו משאבים. אנחנו אין משאבים גם, פרה. אנחנו מוצאים את זה מהכסף שלנו. אנחנו צריכים לקשור את זה 5 שקלים. מה אתה תבוא לדבר? מי פה יכול לתת לנו משפט? מה אתה רוצה? עזוב את זה לרעיון בנהל. לא, אני רוצה פה בהפגנה. מה אתה רוצה לשאול? מה אתם אומרים פה? שלוש דירות! שלוש דירות! אני אנדרקאט. שלוש דירות! להגיד לנו מה זה? איך תסדר לך רעיון? שלוש דירות! שלוש דירות! הביבי שלי! לולא היו לו 3 דירות! הוא לא היה תביא שירה משלי! התשובה להפרטה! מהפכה! התשובה להפרטה! מהפכה! התשובה להפרטה! מהפכה! מה נעשה לך עולה? צריך שלא יעזור בסוף, לא נורא, אתה יודע, בסוף נמצא איזה אנרגיה יותר טוב. איפה אתם באים אלינו? איפה? הגענו בתל אביב, לא שלחו לנו אוטובוס בסוף. וואלה, תלכו לפני, תעשו אחריו, לא יפסיקו, לך נונו. כולה נגד הבורסה, כבר נטרלו את זה באמצע. לא תשיות, לא רוצה לא לקחת את זה כולה. לא צריך הרס וזה.